לכל כיתה או לכל בת, שלפי התוכנית יש שעתיים רצופות, ומה שזה באמת מאפשר להם, זה באמת להתקדם בקצב שלהם לפי היכולות שלהם. המטרות שלנו בקורס הן לפתח אצל הבנות דימוי עצמי וביטחון גבוה, להגדיל את הצד היצירתי שלהם, להראות שהן מסוגלות. הקורס מקנה להם למעשה ידע נרחב בתחום עיצוב השיער ומכשיר אותם להשתלב בשוק העבודה ולפתוח עסק בעתיד. ולומדים לעשות גם חצאיות, חוצות וטוב לי פה, זה כיף. אנחנו לומדות כללים של צילום בסיסיים, קומפוזיציה, עובד צל וכל מה שצריך בשביל ליצור צילום משמעותי וטוב. זהו, ומאוד נהנים. זה תחום שמרתק מאוד את הבנות, זה שיעור שהבנות נכנסות לפה בלי שום, לא צריך לחפש אותם, לא צריך לרדוף אחריהם, מחכות לנו כבר בכניסה. זה שיעור מאוד מאוד מגוון, יש לנו את כל התחום של הקוסמטיקה, איפור, עיצוב גבות, שעבות. סניף בני עקיבא אולפנה דולב הוקם לפני שנה ופועל בהצלחה. פעילות מתקיימת אחת לשבוע, בנוסף יש כל מיני אירועים מיוחדים כמו חודש ארגון, מסיבות, פעילויות בחוץ, והבנות נהנות. אני יכולה לספר לכם על הבנות של בתי דולב, שכשהן מגיעות לחווה, הן מגיעות לפה אחרי שהן לא הצליחו בשום תקשורת עם הפסיכיאטרית, לא עם הפסיכולוגית, לא עם אנשי הצוות, לא הצליחה להיפתח, לא הצליחה לתקשר. הבנות מגיעות לפה, יוצרות קשר ראשוני עם הסוסים, וממש מדהים מה שקורה, הסוסים נותנים להם המון ביטחון עצמי, הן פתאום מתחילות להיפתח, לתקשר, לספר לנו דברים, חוות פה חוויות מאוד מעצימות. בנות בעצם נכנסות פה לקונדיטוריה, הן לומדות פה בעצם את מלאכת האפייה, מהי מלאכת האפייה ואיך עובדים פה בעצם את כל הכללים, בטיחות, הגעה בזמן. אני רואה גם כן שהעבודה נותנת פה לבנות המון ביטחון. יש לי גם תלמידה שמאוד שקטה, הייתה עובדת כל הזמן בשקט, היה לה קשה ככה להיפתח לבנות לכולם, ולאט לאט הרגשתי שהעבודה פשוט מאוד עוזרת לה, היא נפתחת, היא מדברת.